הגענו לסוף הסיפור, מעשה מעבידת בת מלך. הגענו לסוף הסיפור במעשה מעבידת בת מלך, ועכשיו בעצם נסכם קצת את הדברים. יש גם כמה נקודות שלא דיברנו עדיין, שהשני למלכות קיבל את המכתב שהבת מלך כתבה לו על המטפחת שלה בדמעות, שנמצאת בהר של זהב עם מבצר של מרגליות, ושם תמצאני. לפני כן הבת מלך הייתה בארמון של הלא טוב, ושם נמצאת בהר של זהב עם מבצר של מרגליות. ואת שבוע שעבר התחלנו לדבר על הנקודה של מה הרמז בהר של זהב עם מבצר של מרגליות. כמו שלכל אורך הסיפור, אנחנו למדנו אותי על היסוד שהשני למלכות זה האדם היהודי שמחפש את התיקון, כי באנו, נשלחנו לעולם לחפש את התיקון שלנו, ומציאת הבת מלך זה מרמז על התיקון של האדם. ועל פי המהלך של הסיפור אנחנו רואים שבמשך הסיפור היא נמצאת בשני מקומות. מקום אחד זה הארמון של הלא טוב, ומקום אחד זה מבצר, הר של זהב ומבצר של מרגליות. הפנימיות של הדבר זה שהמהלך של התיקון שלנו יש בו באופן כללי שתי בחינות כלליות. אחד זה המקום שהשכינה, השורש הנשמה של האדם, התיקון של האדם נמצא בארמון של הלא טוב. כשהכוונה שהתיקון של האדם זה בארמון של הלא טוב, זה מרמז על העניין שיש יצרה ואנחנו צריכים להילחם בו כפשוטו. זה יצרה של מידות לא טובות, של תאוות מיותרות של העולם הזה, בלבול באמונה. זה בחינה אחת. אבל הבחינה של הר של זהב ומבצר של מרגליות, שזה למעשה הבחינה יותר שלמה ויותר עמוקה ופנימית בתיקון של האדם, זה כבר מרמז על עניינים אחרים לגמרי. ובאמת, במשך החיים שלנו, באמת יש את שתי הדברים. זאת אומרת, פעם אנחנו נלחמים כפשוטו עם הלא טוב, ולפעמים אנחנו צריכים לברר את הר של זהב ומבצר של מרגליות. ככל שאנחנו, עם ישראל בכלליות, הדורות בכלליות, וגם האדם באופן פרטי, מתקרב לתיקון, יותר ויותר עובר לבחינה של הבירור של הר של זהב ומבצר של מרגליות. אבל זה לא שהמלחמה ביצר רק כפשוטו תמיד נשארת. רק כל פעם זה משתנה. ומה זה הרמז של הר של זהב ומבצר של מרגליות? כי זה הכל לשונות משל ורמזים שרבנו מרמז לנו. השבוע שעבר התחלנו לדבר על העניין של הר של זהב. נזכיר את זה בקצרה, נגיד איזה סיכום של העניין. שהזהב מרמז על מידת הגבורות, ומידת הגבורות זה מידה, זה הערה רוחנית, זה ספירה, זה נמצא בכל העולמות, בכל הבחינות. איך זה נמצא בעולמות העליונים, עניין הגבורות, אנחנו לא כל כך קשורים עם זה, אין לנו השגה והבנה מה זה נקרא אור הגבורות בעולמות העליונים. ובעיקר אנחנו מתייחסים לעבודה שלנו, שיש לנו בתוך הבחינה שנקראת מידת הגבורות. כי מידת הגבורות היא מתגלית בלב האדם. ואנחנו צריכים לברר ולתקן את זה, להעלות אותה לשורשה, זה העניין של ההר, שזה מקום גבוה, זה להעלות אותה לשורשה, את מידת הגבורות. אז דיברנו שהגבורות בלב האדם זה למעשה כוח האש, כי ארבע יסודות, אש, רוח, מים, אפר, זה מידות בנפש שלנו, מתגלים בתוך הלב שלנו, והעניין של האש זה כפשוטו. שהרבה פעמים אנחנו אומרים, בוער בתוכנו אש, אדם מרגיש שהוא בוער בעניין מסוים. האש היא באמת, מידת הגבורות בשורשה היא מאוד מאוד רוחנית וקדושה. ועיקר התיקון שלה בעולם הזה זה המשנה. המשנה אומרת, זהו הגיבור הכובש את יצרו. לקחת את כל כוחות הלב, ההתפעלות של הלב, זה לקחת את זה למלחמת היצר. לעומת זה היצר רוצה להפיל את המידה הזאת. איפה הנפילה של של המידה הזאת, של האש הפנימית? יש בזה באופן כללי שתי חלקים. אחד זה התאוות הגשמיות של העולם הזה, וכולנו יודעים שכשבוערות התאוות, אז זה אש בתוכנו. והבחינה השנייה היא קצת יותר
היא קצת יותר רוחנית מהמידה של התאוות הגשמיות, אבל גם כן זה מידה, בחינה שקשה מאוד להתמודד איתה, זה הכעסים, הקפדות, מחלוקת, קנאה, שזה גם כן עבודה מאוד קשה להתגבר על זה. וכל העבודה הזאת לעלות ולתקן את מידת הגבורות, זה הלכה למעשה זה אומר, להתגבר על תאוות העולם הזה ולתקן את המידות. ובפרט זה הכעס, ההקפדה והקנאה. שככל שאדם זוכה לתקן את הבחינות האלה בתוכו, אז הוא זוכה להעלות את הגבורה, זה נקרא, רבנו קורא לזה, להעלות את הגבורות לשורשם העליון. ובאמת, כשזוכים להעלות את זה לשורשם העליון, אדם מקבל כוחות נפש מאוד מאוד חזקים. ואז הוא לא מפחד משום דבר בעולם. ככל שהאדם יותר מתקן את זה, ויש לו את הכוח של הגבורה במקומה האמיתי להתגבר על היצר, אין רשות לסית רעך להתקרב אליו. אין רשות לאף אדם להתקרב אליו. עד שאדם, וראינו את זה אצל צדיקים, שבחינה שהם התעלו מעל מציאות העולם. אז על זה אחד הצדיקים שמצוין הגבורה שלו, זה רבי שמעון בר יוחאי. זה מה שכתוב, זה המרגיז ממלכות, שלפת חרב מטהרה, נלחמת נגד צורריך. שהצדיק, ככל שהוא מתקן את הגבורות, הוא נכנס למלחמה בסטרה אחת. והוא לא מפחד מהסטרה אחת. כי הוא יודע שאין אין לשום כוח בעולם רשות להתקרב אליו. אנחנו ודאי לא נמצאים שם, אנחנו מפחדים. אנחנו מפחדים בעולם הזה, אנחנו מפחדים. הפחד שאנחנו מפחדים זה בגלל נפילת הגבורות. שהגבורות שלנו נפלו לעולם הזה, אז אנחנו מפחדים, אנחנו מפחדים מהיצר הרע. הזכרנו שבוע שעבר את הסיפור שהגמרא במסכת סנהדרין מספרת על רבי שמעון בן חלפתא, שבאו אליו שתי אריות רעבים. אז מה הוא הרגיש? הוא כבר לא מפחד מהעולם הזה. תנא, אז הוא כבר לא מפחד מהעולם הזה. אז מה הוא הרגיש רבי שמעון? אז ברגע שהוא לא פחד מהאריות, הם היו המסכנים מהאריות, הם היו רעבים. אז הוא אמר לקדוש ברוך הוא, איך זה יכול להיות? כתוב, יש פסוק, הכפירים שואגים לטרף, ואתה נותן להם את אוכלם ביתו. מה קרה פה? למה אתה לא נותן להם את אוכלם ביתו? מה קרה? מהתפילה שלו ירדו שתי חתיכות בשר מן השמיים. אז זה נקרא תיקון מידת הגבורה. לא לפחד משתי אריות רעבים, אנחנו בכלל לא יכולים אפילו להבין את המדרגה הזאת. מה זה לא לפחד משתי אריות? אנחנו, זה לא היה שאלה שהיינו מפחדים, פשוט לא היינו נושמים כבר, היינו כבר, התיקון הכללי שלנו היה כבר עוד לפני שהם מתקרבים אלינו, שתי האריות. אז זה שהצדיק מעלה את הגבורות, את הגבורות לשורשם. זה נקודה אחת, אבל דיברנו על זה שיש באופן כללי שתי דרגות של עבודה בתיקון הגבורות. אחד, מה שדיברנו עכשיו, שזו עבודה עצומה ונוראית, ועל בעיה שנזכה לעסוק בה, עם כל זה ביחס, בכללות העבודה של הגבורות זה נקרא גבורות תתאה. זה עדיין בבחינת הגבורות התחתונות. מה זה הגבורות העליונות? הגבורות העליונות, הזכרנו את זה שבוע שעבר, זה שאדם משיג שגם כל מה שיש לו וכל הכוחות שיש לו וכל הכישרונות והיכולות וכל ההצלחות שלו זה הקדוש ברוך הוא זיקה אותו בדבר הזה. זאת אומרת שבעצם האדם רואה איך שהוא פועל והוא מצליח והוא מוכשר, הכל זה כוח השם. אם השם רוצה אז הוא מצליח, ואם השם לא רוצה אז הוא שוכב במיטה ואין לו כוח לזוז. זה נקרא העבודה על מדרגת הביטול. והעבודה של הצדיקים זה תמיד עבודה על מדרגת הביטול. העיקר זה העבודה שלהם זה בנקודה הזאת של הביטול. אם קצת ניכנס לתוך הנקודה של העבודה של הביטול, מה זה בעצם? זה באופן טבעי, בטבע של האדם כשהוא מצליח, ישר הוא מחובר עם עצמו. כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה, וברוך השם אם הוא באיזה בכולל ישיבה או באיזשהו מקום של עבודה או לימודים והוא מצליח, אז הוא מרגיש ממש אשריהם שהם זכו שאני איתם. אני בעצם כל הכוח שלהם זה בא ממני. אדם אומר איזה תירוץ על איזה קושייה, הוא היחידי שבכולל או בישיבה ידע, אחרי זה מיד מתעורר בטבע האדם, בסדר, כנראה הוריד את הנשמה שלי לדור הזו כדי לזכות את הדור בגילוי ובכן הלאה. בטבע ישר האדם מרגיש את עצמו. ההרגשה הזאת זה לא בגדרי עבירה, הוא לא עשה עבירה, הפוך.
יכול להיות שהוא מרגיש את עצמו, זה דווקא במצוות, במעשים טובים, אולי בלימוד התורה. אז בחיצוניות של הדבר, אין פה שום עבירה. זה כבר בירור הפנימי בתוך האדם, לבטל את הרגשת הנפרדות. מה זה הביטול של הרגשת הנפרדות? זה עד שהצדיקים גדולים זוכים להרגיש בתוך הלב שלהם. ההצלחה שלי זה היה כוח השם, אור השם יאיר בי. אני בכלל לא, אני יודע שמצד עצמי, אם אני לא זה, אם הקדוש ברוך הוא לא עוזר לי, אז אין לי שום שכל, אין לי שום דעת בדבר הזה. או אין לי שום כוח לעשות את הדבר הזה. וזה בחינה של עולם אחר של עבודה, הדבר הזה. זאת אומרת, יש פה בעצם שתי עבודות. זה נקרא תיקון הגבורות בשורשם העליון, זה הגבורות העליונות. לתקן את הגבורות העליונות, ויש הבדל גדול בין העבודה של הגבורות התחתונות לבין העבודה של הגבורות העליונות. בעבודה של הגבורות התחתונות זה בדיוק, יש בחינה של הפוך מהעבודה של הגבורות העליונות. כי בגבורות התחתונות אדם צריך בעצם להתאמץ ולהרגיש ולעמוד על זה, כן, אני עושה את הדבר הזה, שאדם קם בבוקר וקר עכשיו יורד גשם, והמניין מתחיל בשש וחצי, והוא החליט שהוא רוצה, אתמול בערב הוא ידע שהוא רוצה להתפלל בשש וחצי. בשש בבוקר הוא התעורר, ואז הוא קיבל מוחין חדשים. זה כתוב גם במפורש. חדשים לבקרים רבה אמונתך. חדשים לבקרים, כל בוקר מקבלים מוחין חדשים. אחד הבחינות של המוחין החדשים זה, שלפני שהלכתי לישון ידעתי שאני רוצה להתפלל במניין של שש וחצי. בשש השגתי, ומה רע במניין של שבע וחצי? ברוך השם בשם האנשים, ירי שמיים, אז קריאת שמע בזמן, לא, למה לדחוק את השעה וכן הלאה. יכול להיות, זה חדשים לבקרים, זאת אומרת, כל בוקר מקבלים השגות חדשות. מה, לא השגה אחת חדשה, הרבה השגות חדשות. מה ההשגה השנייה שהוא מקבל? בשבע, שיש גם מניין בשמונה וחצי. לא צריך לדחוק את השעה, במיוחד שאפשר להתקרר, גם יוצאים בבוקר מוקדם, אפשר להתקרר. אז זה כפשוטו, אם אדם עכשיו מבין, זה מלחמת היצר, היצר רוצה שאני אשקע במיטה, הוא לא ניחה לו שאנחנו נקום עכשיו להתפלל בשש וחצי, זה לא העניין שלו, העניין שלו זה למנוע אותנו להתפלל בשש וחצי. אז אם האדם יעשה, בשש בבוקר יעשה עבודה של ביטול, ויגיד לקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה, אני לא יודע אם אתה רוצה שאני אקום או לא אקום, אני לא רוצה עכשיו פתאום הוא לא רוצה להיות בנפרדות, הוא יגיד, בורא עולם, תראה, אני חוזר לישון. אם אתה רוצה, תעיר אותי. אז אני עושה את מה שאתה רוצה, אני לא... אז יכול להיות שאם יש לו זכות, תצא יד משמיים, תיתן לו שתי סטירות, תגיד לו, תקום על הרגליים. מה אתה מבלבל את הראש עכשיו? אין פה עבודה של נפרדות. זה העבודה של המדרגה הראשונה, להתגבר. אז זהו הגיבור, הכובש את יצרו. תתגבר כנגד היצרה שאתה רוצה לשכב, ותקום על הרגליים. אז כשאדם מכניס את העבודה השנייה בתוך הראשונה, וגם הפוך, את הראשונה בתוך השנייה, זה בלבול גדול. אחד הבחינות זה לדעת מתי רוצים שאני אלחם במסירות נפש, ואל תשאל אם זה אני או לא אני. פה תלחם במסירות נפש. תגיד כן, זה אני, ואני חייב פה, אני צריך לקום בשש. זה לא עכשיו מוטל על בורא עולם להעיר אותי בשש, ולהקים אותי מהמיטה. אבל למעט זה, שיש עבודות של ביטול, ואדם יכניס את האני שלו, זה יכול להיות פגם גדול. לכן, אחד מהבירורים בדעת, זה לדעת מתי לעבוד את העבודה של הבחינה הראשונה. כן, יש פה אני, יש פה מציאות של בן אדם, ואני מוסר את הנפש לעשות רצון השם. במדרגה השנייה, אסור שיהיה אני. זה רק בורא עולם. אז והבירור הזה, כמו שאמרנו, זה בירור מאוד לא קל לברר את זה. מתי רוצים כך, מתי. לפחות על חלק גדול מהדברים אנחנו כן יודעים. אדם ילך ברחוב, בסדר, הוא יודע, לא תטורו, זה דאורייתא, זה לא מילידי חסידות. לשמור על העיניים זה חידוש, אני יודע שזה חידוש בדור שלנו. כי חושב שזה חסידים שומרים את העיניים. זה מדרגות של קדושה. אבל באמת זה כתוב בתורה, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אז אם אדם אומר, כן, אני יודע, יש מצווה מהתורה לשמור את העיניים. עכשיו, אני עושה עבודה של ביטול. אני אלך, אני לא אוריד את הראש. אני כולי מבוטל לקדוש ברוך הוא. אם הוא רוצה, הוא יוריד לי את הראש. לא ברחמים. הוא ייתן לי את הכוח, הוא יעשה שאני לא ירצה לראות, שאני לא אראה וכן הלאה. זה גם שקר. עכשיו אתה צריך לעשות עבודה של מסירות נפש של אני. אז שתי הבחינות האלה,
זה למעשה מלווה אותנו לכל אורך חיינו, ובאמת זה שתי עולמות של עבודה. זה שתי עולמות אחרים לגמרי של עבודה. בוודאי שמצד הטבע שלנו, ודאי שההרגשת העני והכוחי ועוצם ידי עשו את החיל, קודם כל צריך לדעת, נולדנו עם זה, ברוך השם. עכשיו לא רק שנולדנו עם זה, מחטא אדם הראשון זה מושרש בתוכנו, זה קיים בתוכנו, הבחינה הזאת, לברר, זאת אומרת, לדעת שהקדוש ברוך הוא פועל בתוכנו ולהשיב את זה ללב, זה עולם שלם של עבודה בדבר הזה. איך אנחנו זוכים לעבוד על הנקודה הזאת? העבודה הראשונה היא לא קלה, אבל אנחנו יודעים מה בדיוק צריך לעשות, מסירות נפש. צריך, פרק פשוטו, מסירות נפש, זאת אומרת להתגבר על העץ הרע. שש בבוקר רוצים לישון עד שבע, אז אם אדם, לפעמים יש כאלה, טוב לכתוב על פתק. אתמול בלילה לפני השנה החלטתי שאני קם בשש, וקיבלתי עצמי לא לשנות את ההחלטה בשש בבוקר. אז אדם עושה מסירות נפש, מתאמץ. זה ברור לנו העבודה, לא שהיא קלה, ודאי שזו עבודה קשה, אבל ברור לנו העבודה הזאת. השאלה היא, לעניין של הביטול, מהי עבודה, איזה עבודה יש לנו על הביטול? מה אנחנו יכולים לעשות בשביל להתבטל? למה? כי זה עבודה על הרגשים פנימיים, להרגיש בפנים שאדם עושה, והוא הכי מוצלח בעולם, ובאותו רגע שהוא הכי מוצלח בעולם, באותו רגע הוא מרגיש שזה בכלל לא הוא, זה בורא עולם עכשיו נותן לו את כל עשיית הדשמה. איך מגיעים לזה? איך בכלל עובדים על הנקודה הזאת של להרגיש את השם ולא להרגיש את עצמי? אז למעשה, זה כתוב בספרים הקדושים, רבנו אומר שלוש נקודות יש בזה, של עבודה, לעבודה של הביטול. דבר אחד, רבנו אומר, זה ההתקשרות לצדיקים האמיתיים. מדוע העניין של ההתקשרות של הצדיקים עוזר בזה מאוד? בכיוון שהם בוודאי, ככל שהצדיק הוא יותר גדול, אז בוודאי שאצלו יש איזו בחינה שמאוד מאוד מהירה, הוא מאוד בירר את זה, את הנקודה הזאת. על ידי ההתקשרות אנחנו מקבלים כוח ממנו גם להרגיש את הדברים. עצם ההתקשרות עם הצדיק מאוד עוזרת בדבר הזה. כי ההתקשרות עם הצדיק, הרבנו אומר בתורה נונטט וליקוטי מוהר"ן, זה נקרא תורה היכל הקודש. אז רבנו שם אומר שגם בין חברים זה קורה, אבל כשאנחנו מדברים על העניין של הצדיק, כשאנחנו מתקשרים עם הצדיק, אז נעשה מסילות בלבבם. זה מושג שרבנו אומר. מסילות בלבבם זה יסוד מאוד גדול, הדבר הזה, שכששני אנשים מתחברים בחיבור, באהבה, בקשר, אז נעשה מסילות בלבבם. אז הלב של אחד עובר לשני, והלב של השני עובר לחברו. הכוונה, לא שכוונה שכל הלב עובר, אלא הערות נמשכות מלב אחד אל הלב השני. ואז אם התקשרנו עם לב טוב, אז אנחנו זוכים לקבל הערות טובות. זה העניין של חברים טובים. וכל שכן שזוכים להתקשר עם צדיק האמת. אז הצדיק האמת מאיר לנו מהלב, הוא מאיר מהלב שלו, הוא מאיר לתוך הלב שלנו. וצריך לדעת שרבנו ארי כותב את זה באריכות, בהרבה מקומות, אבל בפרט בשאר הגלגולים. אז זה פועל פעולה מאוד מאוד גדולה, הנקודה של ההתקשרות עם הצדיק. אפילו אם האדם לא רואה את הצדיק, עצם ההתקשרות של האדם עם הצדיק כבר פועלת פעולה מאוד גדולה. לכן חשוב מאוד לא להעריך, לכבד או לאהוב דמויות שבאים מעולם הדמיונות, מעולם השטויות. אדם זה, יש איזה, יש כאלה שפעם נכנסתי לאיזה בית, ידידים שלי, אבל הבן שלהם קצת זה, יש לו קצת שטויות, אז בחדר היה לו, נכנסתי לחדר של הבחור בן 17, היה שם תמונה של שתי מטר, מטר וחצי, שתי מטר של שחקן כדורסל קושי, אז משהו מארצות הברית, אז הוא מעריך אותו, הוא מעריץ אותו, הוא אוהב אותו, הוא מתפעל ממנו, זה לא פשוט. הדבר הזה. הלב של הקושי הזה עובר אל הלב שלו. הוא מתחיל לרצות שטויות, הבן אדם. לכן, עם מי שאדם מתקשר, יש בזה עניין גדול מאוד על הדבר הזה, ולכן גם כל היסוד של ההתקשרות עם הצדיק. ההתקשרות עם הצדיק, זה רבנו אומר, בתורה נונטט. אז הלב של הצדיק עובר אלינו, והלב שלנו עובר לצדיק. אז כמה צריך לבקש סליחה מהצדיק שהלב שלנו עובר אליו, מסכן, מה שהוא סובל מזה, כל האיסורים של העולם הוא סובל בגלל שהלב שלנו עובר אליו, כי זה הכל דמיונות ושטויות עובר אליו. אבל הצדיק מוכן לקבל על עצמו את זה. הצדיק מוכן לקבל על עצמו את האיסורים רק של להאיר בתוכנו. מכיוון שאצל הצדיק עניין הביטול זה עניין מאוד
מאוד עמוק, מאוד פנימי. יש לשון, אני לא בטוח, אני אומר לי שזה הרבה מקומרנה כותב את זה, אבל זה באחד מספרי החסידות החשובים כתוב, שכל החילוק בין מדרגות הצדיקים זה לפי השגת הביטול. ככל שהצדיק יותר גדול, זה כמובן שהוא השיג יותר ביטול, וזה מדרגתו. לכן כתוב על משה רבנו, והאיש משה ענב יותר מכל האדם, פני האדמה. בפרשה שלנו, בשבת, משה רבנו אומר לעם ישראל, והלשון, אהרון ואני, מת, ואנחנו מה? סליחה. וידבר משה אל העם, הם באו בתלונות, עליו ועל אהרון, הוא אמר, ואנחנו מה? לא, אבל כתוב, לא ואנחנו מה? בלי א', ואנחנו מה? בלי א'. אז הרמב"ן כותב, על הפסוק הזה, הרמב"ן כותב, אנחנו עין באלף, ופועלנו הבל. מה אנחנו עושים? אנחנו לא עושים שום דבר בעולם. מה אתם בכלל מתלוננים אלינו? מה אתם מתייחסים אלינו בכלל? אנחנו בסך הכל הדיסק של הקדוש ברוך הוא, עם דמות, כמו היום יש סרטים מצוירים. אנחנו בבחינה של, מה שאנחנו אומרים לכם, זה הקדוש ברוך הוא, מה יש לנו בכלל פה? הקדוש ברוך הוא לקחת דמויות אחרות. זה שלמות של בחינת הביטול, ואנחנו מה? שלמות של בחינת הביטול, נקודה הזאת. אז לכן, לצדיק יש את הבחינה הזאת, וכשאנחנו מתקשרים עם הצדיק, הוא מאיר, הוא מתחיל להאיר בתוכנו את ההרגשה הזאת, את המדרגה הזאת, אבל כמובן שדורשים איתנו עבודה. אז הדבר הראשון זה העניין של התקשרות עם הצדיק. הנקודה השנייה זה תורה נון ב', הנאור בלילה, שרבנו אומר שעל ידי שאדם, בתורה הזאת רבנו אומר, על ידי שעה התבודדות בלילה, מחוץ לעיר, אז על ידי זה לאט לאט אדם זוכה להשיג את הביטול. שרבנו אומר שמה, להשיג את הביטול, כוונת רבנו, הכוונה של רבנו זה למעשה, שאדם זוכה על ידי התבודדות, אדם זוכה להרגיש, לקנות בתוכו את כוח ההרגשה הזאת. כי ביטול זה, יש בזה עולמות שלמים של השגות, אבל מבחינת הלב, זה הרגש בלב שאדם מרגיש, לא אני הפועל, בורא עולם פועל. וזה נגד הטבע שלנו, כי האדם מטבעו מרגיש את עצמו ולא שהקדוש ברוך הוא פועל בתוכו, והצדיקים קונים את זה לאט לאט בהרגשה בלב. אז הבחינה, ההצעה השנייה של ההתבודדות זה העניין של ההצעה השנייה שלי להשיג ולעבוד את עבודת הביטול זה העניין של ההתבודדות. הדבר השלישי, שזה השתי הדברים הראשונים מביאים לדבר השלישי, אבל לא לפחד, זה קורה, וגם לא שואלים אותנו, זה העניין של החלישות והנפילה. העניין של החלישות והנפילה, זה כדי, בשורשה, זה כדי להשיג את העניין של הביטול. קצת נסביר את הדבר. אנחנו רואים שיש הנהגה שאדם לא מחזיק מעמד בכל מיני בחינות. זה לא חייב להיות עבירות בפועל. אבל לפעמים פתאום יש לאדם רצונות לא טובים, מחשבות לא טובות, דיבורים לא טובים, לפעמים גם מעשים לא טובים, לפעמים גם כפשוטו עבירות, האדם עובר. הבחינה הזאת למעשה היא מוכרחת במציאות. כל אדם מוכרח במציאות לעבור את הבחינות האלה. זה כמו שכתוב, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. אז הפסוק אומר לנו במפורש, שיש, אפילו אצל צדיקים יש בחינה של חטא. ועצם הכישלון, זה למעשה מבריאת העולם. זה חוג מבריאת העולם. איפה ראיות לטענה הזאת? זה לא טענה פשוטה להגיד שבעצם יש חוג בבריאה שאדם חייב להיכשל. אבל יש כמה וכמה ראיות לדבר הזה. נזכיר שתיים. אחד זה הבן איש חי בבן יהוידע, במסכת שבת, בדף פ"ט, עמוד ב', שם הבן איש חי כותב, ואומר בלשון הזאת, יש חטאים שמסודרים לאדם מששת ימי בראשית בסוד שבירת הכלים. אז יש כזה סוד, אבל ההלכה למעשה של הדבר זה, שאדם חייב להיכשל. ויש עוד מקום, שזה כמעט תמיה, אבל יש ספר של רבנו ארי, פירוש על החומש, זה נקרא ליקוטי תורה. בפרשת בראשית, זאת אומרת, זה הדיבור השני, או השני או השלישי של רבנו הארי, לא, סליחה, קצת אחרי זה, אבל די בהתחלה, אולי עמוד אחד אחרי ההתחלה. אז רבנו הארי כותב שמה, שכאשר הקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון, מעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו,
ככה היה לשון של רבנו ארי, ואז נקבע שבהכרח הוא יאכל ממנו ויחטא, ולמה זה קרה? נורא עלילה על בני אדם. לא יודעים את, את הסוד הזה. אבל יש עוד הרבה מקורות שלמעשה המציאות של הכישלון, הירידה, הנפילה, זה חלק מה, חלק מדברים שאנחנו מוכרחים לעבור בחיים שלנו. בדור שלנו זה לא פליאה, זה כמעט כל הדור נולד בגדר של תינוקות שנשבו. אז לכן יצאנו ידי חובה. מכאן ואילך כבר לא צריך לחטוא יותר, זהו. יצא, ברור השם שאנחנו יצאנו ידי חובה של הכישלונות והנפילות בהידור. אז לכן הידרנו בזה. אז לכן לא צריך לחשוש מה זה. האם יצאנו ידי חובה? אנחנו יצאנו ידי חובה. ברוך אתה, אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אבל יש כלל, יש כלל. בפרט אם אנחנו רואים שזו הנהגה שנקבעה לנו, יש כלל, כולם בחוכמה עשית. זאת אומרת, אין מציאות בבריאה שאין לה שורש במידת החוכמה. במקובלים, בספירת החוכמה, אבל זה כל דבר יש בו חוכמה. מה זה חוכמה? מה הכוונה בכל דבר? כולם בחוכמה עשית, כולם בחוכמה עשית. מה הכוונה שבכל דבר ודבר יש חוכמה? מה החוכמה בלהיכשל? אז החוכמה זה שורש וסיבת הדבר. זה הכוונה. כשאנחנו אומרים, כולם בחוכמה עשית, שלכל דבר ודבר בבריאה יש שורש, יש שורש וסיבה למה זה נהיה. ומה השורש והסיבה? שכל דבר, זה חלק מהבחינה של החוכמה, שכל דבר שנעשה בבריאה, תכליתו לקרב אותנו ולגלות לנו את הקדוש ברוך הוא. כי תכלית הבריאה זה בעצם להכיר את הקדוש ברוך הוא, ללמוד להכיר אותו. ולכן כולם ברומא עשית, שבכל פרט ופרט בבריאה יש בעצם מציאות, שאם אנחנו צריכים להבין אותה, לדעת אותה, להתחבר איתה, בסופו של דבר היא תקרב אותנו לקדוש ברוך הוא. לפי הכלל הזה, שכולם בחוכמה עשית, אז גם בנפילות ובכישלונות יש חוכמה. זאת אומרת שיש שורש וסיבה למה קרה הנפילות האלה, שבסופו של דבר הם יקרבו אותנו לקדוש ברוך הוא. ויותר מזה כתוב, שאין דבר שמקרב את הקדוש ברוך הוא, את האדם לקדוש ברוך הוא, אם אדם יודע ללמוד, להסתכל נכון על הנפילות שלו ועל הכישלונות שלו. ומה הנקודה שמקרבת אותנו לקדוש ברוך הוא בנפילות ובכישלונות שלנו? כי אדרבה, עם הסתכלות נכונה, כמו שאמרנו, אנחנו לא בוחרים להיכשל, וזה, אבל אמרנו, יצאנו ידי חובה, אז לכן לא צריך כבר לחפש את זה. אבל אם אדם מסתכל נכון על הכישלונות שלו, יש לימוד גדול מאוד שאדם יכול ללמוד. ומה הלימוד הזה? בכישלון אדם רואה, כשהקדוש ברוך הוא לרגע אחד לא עוזר לי, השם ירחם איפה אני יכול להיות. אז אני בשנייה אחת יכול להיות באדמור בתאילנד. זה עניין, מי להיות אדמור בבית המקדש עד אדמור להיות בתאילנד, זה יכול להיות כחוט השערה, ובשנייה אחת אדם עובר את הדבר הזה. אני לא זוכר שסיפרנו את זה פה, אבל ספר שיחה שהייתה לי לפני הרבה שנים עם האדמור מפוריסוב. היה איזה שיעור שלי, דיבר על עניין של תאוות אכילה, ומאוד התעוררנו לעבוד על תאוות אכילה. אחרי שבועיים שחזרנו, אז הבנו שאנחנו, אמרתי איך כמה והיא רחוקה ממני. אדם לא, עד שאדם לא מנסה לעבוד על תאוות אכילה, הוא אפילו לא יודע כמה הוא בתוך תאוות אכילה. כמו שאמרנו פעם, שאז הוא אמר, שלעבוד על תאוות אכילה זה מאוד קל. רק לעזוב את היד מהמזלג או מהכפית בשעת האכילה. בין נגיסה לנגיסה, לעזוב את זה. אפילו לשנייה, לא, שתי שניות, לא, לא צריך יותר. בפעם הראשונה עוזבים, בפעם השנייה עוזבים, בפעם השלישית מתברר שיש דבק נסתר בזה, וזה לא גילנו, זה לא הוגן. זה דבק, איך זה נקרא? דבק שנייה, שתי שניות. פתאום זה נתפס, אי אפשר לעזוב את הזה, אי אפשר לעזוב את הכפית. אדם יתאבץ, הוא לא יכול לעזוב את הכפית. אולי אחת לכמה פעמים הוא יצליח קצת לעזוב, אבל מיד יתפוס את זה בזה, מיד יתפוס את הכפית. אז אחרי, באתי ואמרתי לו, לפעמים, אמרתי לו, דיברנו על העניין שצריך להתפלל על זה ולהתכנן ולכן על זה. אז אמרתי לאדמור, שלפעמים מרגישים קצת סייעתא דשמיא, אז יורדים מחמש שניצלים לשלוש שניצלים. מרגישים משהו, הערה רוחנית לרדת, להקטיל את הצלחת באיזה 10%. מרגישים איזה סייעתא דשמיא בדבר הזה. אמרתי לאדמו"ר, אבל לפעמים אתה רואה
איך שאני רק, אני אמרתי לו, אני יושב לאכול, רק אני חושב לעבוד על תאוות אכילה, באותו רגע אני כבר גורר שתי צלחות. ואחרי שתי צלחות, אני מסתכל, אני נלחם בכל הכוח על השתי צלחות הבאות, אבל זה לא עוזר. אמרתי לו, נופלים לתאווה כזאת, אי אפשר בכלל לשלוט על זה. אז אמר לי דבר נפלא. ואמר, אז עכשיו צריך לעבוד את העבודה הנוספת. אמרתי לו, איזה עבודה יש? אני רואה שאני לא יכול להפסיק להסתכל על הצלחת, אני כל כולי בתוכה, מתבטל אליה בביטול שלם לשניצלים, למה שיהיה בצלחה. זה אמר לי דבר נפלא. אנחנו עושים את כל מה שביכולתנו. ולפעמים האדם מצליח, והרבה פעמים לא מצליח, אבל בסדר, לפעמים כן מצליחים קצת, אמרנו, לרדת מחמש ניצלים לשלוש ניצלים. אז האדם קיבל קצת כוח בדבר הזה. אמר לי, כשאדם מתאמץ, ואז פתאום זה בדרך כלל הולך לפי סדר. אם קרה שלוש, ארבע פעמים רצוף שהוא הצליח קצת לעבוד על תאוות אכילה, הפעם אחרי זה, הפעם החמישית, הוא יאכל בשביל כל הפעמים שהוא לא אכל עם תוספות. זה עושה ריביות על, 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 על הבחינה הזאת. אז אמר, ופה יש עכשיו את העבודה הכי גבוהה. אמרתי לו, איזה עבודה יש בזה? הוא אומר, אחרי שגמרת 7, 8, 9 שניצלים, עכשיו תשב על הכיסא ותגיד לקדוש ברוך הוא ככה. אמר, תגיד לקדוש ברוך הוא ככה. כשאתה עוזר לי, אני יכול להיות מלאך. ברגע שאתה עוזב אותי לשנייה אחת, אין בהמה יותר גדולה ממני. זה כחוט השערה בין מלאך לבהמה. זה הדבר הזה. ואז תלמד, אמר לי, אז תלמד להכיר איך כל הצלחה והצלחה שיש לך, הקדוש ברוך הוא עכשיו סייע לך. שכחת את זה לרגע אחד? מיד מפילים אותך בשיגעון הכי גדול בעולם, ואתה רואה שממדרגת הקדוש של הדור, אתה הופך להיות ממדרגת הבהמה של הדור. וזה במהירות עצומה החילוף הזה זה נעשה. ואז זה עבודה של הביטול. זה נקודת העבודה של הביטול. זאת אומרת, הנפילה והכישלון זה לא להיות עצום מזה. העבודה שלנו זה עד הרגע הזה, עד הרגע של אנחנו יכולים לעשות את כל ההשתדלות, לאכול כמו שצריך, לשמור את העיניים, לא לכעוס, אנחנו עושים את ההשתדלות שלנו. זה עבודת התאה, זה עבודת הגבורות התאה. אבל ברגע הנפילה צריך מיד לעלות לעבודת הגבורות העילה, שזה העניין של הביטול. ועבודת הגבורות העילה זה להכיר מתוך הנפילה, בורא עולם, עזבת אותי לשנייה, כנראה ששכחתי אותך. התחלתי כבר להרגיש את האני שלי, התחלתי להרגיש שאני כבר פועל פה, ואני כבר נמצא, אני כבר, ברור השם, מאן דאמר, ועוד כמה הצלחות, ואשרי הדור שזכה שאני אהיה בתוכו, ואני לא הולך להגיד את זה לאנשים אחרים, אבל לעתיד לבוא, הם יזכו להבין כמה הועלתי להם, בזה שבכלל אני גרתי ברחוב הזה, אני הצלתי את כל הרחוב, המתקתי דינים מכל כל הרחוב. איך שאדם מתחיל לקחת את זה לכוחי ועוצם ידי, אם יש לו סייעתא דשמיא, מיד מכשילים אותו. למה? לא מכשילים אותו בשביל הכישלון. זה נקרא כולם בכל... תבין את החוכמה, למה אתה נכשלת. החוכמה של למה נכשלתי זה להכיר את הביטול. להכיר שבעצם אני מצליח כשהקדוש ברוך הוא עוזר לי. כשהוא לא עוזר לי, אז השם ירחם. הצדיקים, העבודה של הצדיקים זה לבטל יותר ויותר את תחושת אני פעלתי פה. ולהשיג, להשיג בעצם את כוח הבורא. הצדיק שמשיג בשלמות את זה, הוא שורף את כל כוחות הסתרא אחרא. זה הסוד של כתוב, שיעקב אבינו ראה את אלופי עשיו, פרשת וישלח, אז בסוף פרשת וישלח, אז הוא ראה את אלופי עשיו, הוא נבהל, איך אפשר? הוא ראה משהו רוחני, את הכוח שלהם בקליפה, אז הוא נבהל מזה. אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, זה רש"י מביא את זה בתחילת פרשת תולדות. אז הקדוש ברוך הוא אמר ליעקב אבינו, מה אתה מפחד? ואז הוא אמר את המשל הזה. גמל עם פשטה נכנס לנפח, והנפח נבהל, אמר, כל כך הרבה פשטן, מה אני אעשה? אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, מה אתה מפחד? ניצוץ אחד מהפטיש שלך שורף את כל הפשטן הזה. אז הקדוש ברוך הוא אמר, ניצוץ אחד שיצא ממך, שזה יוסף, הוא שורף את כל אלופי עשיו. אז ההדגשה שם שמדגישים, ניצוץ. אז אמר לנו אדמו"ר מפוריסוב, שהעבודה של הצדיק זה להרגיש שהוא ניצוץ של בורא עולם.
אז כל העניין, כשאדם משיג את ההרגשה הזאת, שכל מה שיש לו וכל הסייעתא דשמיא וכל ההצלחה שיש לו, זה ניצוצות שבורא עולם נותן לו, אז הוא שורף את כל כוח הסתרחה. זה המדרגה השלמה של העבודה. לכן, דיברנו על זה שבוע שעבר, אז החלוקה של שתי המדרגות, המדרגה התתאה, זה כפשוטו, אני, כוח האני פה צריך למסור את הנפש לעבוד כנגד היצר הרע, וזה באמת מסירות נפש כפשוטו. ובעבודה הזאת, האדם אסור לו להתבונן בעבודת הביטול. פה זה עבודת האני, אדם צריך להרגיש את האני שלו לעבוד את זה. בעבודת הביטול אסור שיהיה אני. וזה אחד הפירושים של בקי ברצו, בקי בשוב. שתי עבודות שהן סותרות לכאורה אחת השנייה. ואז אמרנו שזוכים להבין ולברר מתי אנחנו צריכים לעבוד על העני, מתי צריך לעבוד על הביטול, זה על ידי התקשרות עם הצדיק, התבודדות, ולקבל את הנפילות, להסתכל על הנפילות שלנו, על הכישלונות שלנו בדרך נכונה. זה בירור בדעת. לא ליפול לעצבות ולדיכאון, ודאי, אדם חלילה, אדם נושל בדבר לא טוב, מיד לעשות תשובה, לבקש סליחה מהקדוש ברוך הוא. אבל אחר כך להתבונן בנקודה הזאת, שבורא עולם בעצם הביא לי את הכישלון הזה, זימן לי, או שהוא לא זימן לי, אבל לא היה לי סייעתא דשמיא להינצל ממנו, כי בורא עולם רצה ללמד אותנו את הבחינה של הביטול. אז השלוש נקודות האלה, התקשרות עם הצדיק, התבודדות, והסתכלות נכונה, בנפילות, זה למעשה, על ידי זה אדם מתחיל להשיג, להפנים ולהאיר בתוכו את נקודת הביטול. וזה כמו שפעם הזכרנו, שדוד המלך לכאורה טעה בסוף ימיו שהוא מנע את העם. אז לכאורה שם הייתה טעות. ואז שגד החוזה בא ואמר לו, תבחר אחד משלושה עונשים. אתה המלך, עם ישראל צריך להיענש על זה שאתה מנית אותם. ואז הוא אמר את הפסוק הידוע, ניפלנה ביד השם כי רבים רחמיו. מה זה ניפלנה ביד השם כי רבים רחמיו? זה דוד המלך השיג שהנפילות שלנו, זה כשאדם יודע שגם זה לא יצא בלתי מרצונו של הקדוש ברוך הוא, כדי לברר את הביטול, אז הנפילה לאן היא הייתה? כשאדם יודע את זה, אז לאן נפלנו? ניפלנה ביד השם. אז האדם מגלה שהנפילות שלו היו ביד השם, ואז גם מתגלה כי רבים רחמיו. ריבוי הרחמים דווקא מתגלה על ידי הבחינה של הדעת הזאת. ואז יש פה, כמו שאמרנו, בכללות שתי מדרגות כלליות. הן מתחלקות להרבה פרטים, אבל שתי מדרגות כלליות, אחד מהם זה הבחינה של הבירור תתאה, ואחד מהם זה הבחינה של הבירור אילה. נגיד בקצרה, קצת התבוננות על כל המהלך הזה, אבל במקום יותר עמוק בבחינה הזאת. ידוע, הרי לקדוש ברוך הוא יש הרבה שמות, שם הוויה, שם אלוקים, שם עדנות, והרבה שמות יש לקדוש ברוך הוא. לכאורה, למה צריך שיהיה הרבה שמות? מה הסיבה שיש לקדוש ברוך הוא הרבה שמות? מה בעצם המניעה או הסיבה? נקרא לקדוש ברוך הוא בשם אחד. הוויה, עדנות, לא משנה, אלוקים, אבל למה צריך להיות הרבה שמות לקדוש ברוך הוא? אז ידוע מספרי המקובלים, מספרי החסידות, שהשמות של הקדוש ברוך הוא זה למעשה כל שם זה סדר הנהגה שלהם שהקדוש ברוך הוא מנהיג. לכן לשמות יש באמת תכנים, יש לזה תורות שלמות על השם עצמו, בכל שם ושם. יש הרבה תורה שנכתבה על זה, אין בזוהר, בכתבי הרבנו ארי, תלמידיו, ואין בספרי החסידות. יש הרבה. עכשיו דימנו שתי הנהגות כלליות, אחת זה עבודה של בירור הגבורות התאה, ואחד זה בחינת הבירור של הגבורות אילה. גם לזה יש שתי שמות. העבודת התאה זה נקרא שם עדנות. א' ד' נ' י' זה בעצם העבודה של העבודת התאה, של העבודת התאה. המלחמה כפשוטו כנגד היצר. לכאורה, מה התוכן הזה שאנחנו אומרים שהשם עדנות הוא כביכול השולט, האחראי, מנהיג, יוצר את מציאות העבודת התאה? שעל ידי שאדם בעצם נלחם כנגד היצר הרע, הוא מקבל עליו את הקדוש ברוך הוא כאדון. ואדון, זאת אומרת, האדון מצווה על העבד שלו. ואנחנו עבדים, כעיני עבדים אל אדוניהם, כעיני עבדים אל יד אדוניהם. אז כבר אנחנו מסתכלים, פירוש הדבר בעצם, המילה, השם עדנות פירושה, שאנחנו מקבלים את הקדוש ברוך הוא כמלך, כאדון לנו,
העבד או המשרת צריך לקיים את החוקים ואת הכללים ואת הרצון של האדון שלו. זה המציאות בעולם. אז לכן שם אדנות פירושו דבר שאנחנו צריכים במסירות נפש לעשות את רצונו של הקדוש ברוך הוא. וכאשר כעיני עבדים אל יד אדוניהם, אז אנחנו, בזה אנחנו אומרים שבעצם יש פה שתי דברים, האדון והעבד. לכן זה בשם אדנות זה עניין של פירוד. בשם אדנות, זה לא פירוד שמחוץ לקדושה, זה פירוד שבקדושה. זאת אומרת, אדם צריך להגיד, בשם אדנות זה אני עובד את הקדוש ברוך הוא, אני צריך לקיים את המצוות שלו, אני צריך למסור את הנפש לעשות את רצונו של הקדוש ברוך הוא. זה שם אדנות. אבל העבודה של הביטול זה בעצם לאט לאט, כמובן זה הרבה עבודה, אבל זה להשיג שבעצם אין פה מציאות נפרדת מהקדוש ברוך הוא. שאנחנו ניצוצות, אדם מרגיש שהנשמה שלו, הכוחות שלו, הכישרונות שלו, זה ניצוץ, אור של השם שמאיר בתוכו. ואז בעצם אנחנו, כמו שאמרנו, מבטלים את הפירוד. ואז כשמבטלים את הפירוד, אז מה החיבור שלנו הקדוש ברוך הוא? בשלמות, לא שאנחנו אוחזים שם, מה השלמות זה? שהקדוש ברוך הוא כל רגע ורגע בעצם בורא אותנו, או בלשון אחרת מהווה אותנו להיות. וזה עניין של שם הוויה. שם הוויה, המשמעות של יודקי ופקי, כוונה שהקדוש ברוך הוא כל רגע ורגע מהווה אותנו להיות. בשלמות של זה, מה זה בשלמות של זה? אין לי בכלל בחירה. בשלמות של שם הוויה, אין לי בכלל בחירה. אני הוויה של הקדוש ברוך הוא מהווה אותי להיות. עכשיו, אנחנו ודאי לא אוחזים בזה, אנחנו יכולים להגיד שיש כזה מקום, אבל אנחנו לא, אמרתי איך כמה ורחוקה מאיתנו שם הוויה. לכן אנחנו בעצם במהלך החיים תמיד עובדים. יש זמנים ומצבים שאנחנו תחת הנהגה של שם אדנות, וזה הכוונה. יש אדון שאנחנו צריכים לעשות את רצונו, ויש זמנים ומצבים שאנחנו תחת ההנהגה של שם הוויה. ואז האדם מרגיש, אני פה, בעצם מה שבורא עולם עכשיו עושה איתי, זה מה שאני עושה, זה מה שאני הולך, בעצם נהיה איתי. איך עולים משם אדנות לשם הוויה, זה על ידי הבחינות שדיברנו קודם. הביטול, ההתקשרות, התקללות עם הצדיק, ההתבודדות, ולקבל את הירידות, את הנפילות, בדעת נכונה. ודאי שצריך לעשות תשובה, אדם נכשל לו, צריך לעשות תשובה, וכסליחה. אבל אחר כך צריך להתבונן בנקודה הזאת, איך שבעצם הקדוש ברוך הוא פשוט לא נתן לי את הסייעתא דשמיא, ולכן נכשלתי, ואז משיגים את שם הוויה. כל העבודה שלנו בעצם זה להאיר משם הוויה, זה מהביטול השלם אל הפירוד. זה מה שכתוב בכל הספרים הקדושים, איחוד הוויה אדנות. איחוד הוויה אדנות זה להאיר את אור הביטול לעולם הפירוד, שבתוכנו, כל זה בתוכנו. לכן כל הייחודים בעצם וכל הכוונות וכל הסודות של התורה זה הוויה אדנות. יש לשון ברבנו המערכו, הוא כותב, ודאי שכולל את כל הייחודים זה הוויה אדנות, זה כולל את הכל. לכן אנחנו רואים בסידורים, שילובים של הוויה אדנות, זה כל הזמן חוזר ומצוין הנקודה הזאת. כשכוונת הדברים זה להאיר ממדרגת הביטול למדרגת הפירוד. וכל פעם שאדם פועל בזה, אז עוד קצת פירוד יתבטל מהאדם. הצדיקים, כל העבודה של הצדיקים, זה יהיה לעתיד לבוא, זה יאיר בשלמות בתוכנו שם הוויה. ששם הוויה יאיר בתוכנו בשלמות, אז כבר אין מקום בכלל לעבירות או לדבר רע. זה ביטול היצר הרע. בעצם ביטולו של היצר הרע זה, במילים אחרות, זה להאיר את שם הוויה. ולעתיד לבוא התברר שבעצם תמיד שם אדנות היה כלול בשם הוויה. מה שאנחנו לא יכולים להבין את זה עכשיו. לעתיד לבוא התברר שבעצם השם אדנות זה היה רק בדעת שלנו. וזה נמשך מחטא עץ הדעת טוב ורע, וככה, ואנחנו צריכים למעשה לברר את הדעת. זה נקודות עמוקות קצת, זה לברר. בעצם, הפירוד הוא דמיון, הוא לא אמיתי. אבל אנחנו כן חיים, אנחנו בתחושה ובפנימיות שלנו, אנחנו כן מרגישים את הפירוד, והעבודה שלנו זה לבטל את תחושת הדמיון שבתוכנו שיש פירוד. לכן, עכשיו אנחנו בעבודה. אבל לעתיד לבוא, רבנו אומר, בתורה כף ב', בליקוטי מוהר"ן, חותם בתוך אותם, שלעתיד לבוא התברר שמעולם לא היה פירוד. מה זאת אומרת מעולם לא היה פירוד? לא היה שום עבירה. זה הכל היה, הכל זה בורא עולם.
ועתידים להפוך עוונות ישראל למצוות. ואז התברר שגם שגם מה שהיינו בה, אפילו שהורדנו את הפירוד למקומות לא טובים, זה השגה שתהיה לעתיד לבוא. עכשיו כרגע אולי איזושהי התבוננות מרחוק, אבל אנחנו לא, כרגע אנחנו לא יכולים להשיג את זה. ואז בעצם שם אדנות יעלה לגמרי להתקלל עם שם הוויה. זה מה שיהיה לעתיד לבוא, התכלית, וזה מה שרבנו אומר, ועוונות ישראל, המכשלה הזאת תחת ידיך, אז רבנו אומר בתורה כף ב', אלו דברי תורה שאין אדם עומד עליהם, אלא אם כן נכשל בהם. אז אנחנו רואים שחייב להיות כישלון, יש דברי תורה שאי אפשר להשיג אותם רק על ידי כישלון, ועל זה שאדם יהפוך את העוונות שלו לדברי תורה, בעתיד לבוא זה יהיה בשלמות של כל נשמות ישראל, אז יתקיים, ואז יבוקש עוון ישראל ואיננו. אין עוונות. אז יבוקש עוון ישראל. אז רבנו שם אומר, מי יבקש את עוון ישראל? יבוקש, אז יש מישהו שמבקש את עוון ישראל. אז רבנו אומר, אנחנו נבקש. אנחנו נבקש, למה? כי לעתיד לבוא יתברר איך כל העוונות יתהפכו לגילויי תורה, ואנחנו נראה, יש איזה עולם במדרגה, שנראה שהעוונות זה דברי תורה, אז נגיד שמה למעלה, רגע, חכו רגע, אולי יש עוד עוונות איזה, שנהפוך אותם לדברי תורה, יגידו לנו, זהו, גמרתם, ואיננו. זה כבר, העבודה הזאת היא כבר נגמרה. באמת, מה שעכשיו קצת אמרנו, זה כל העניין של ההתקללות שם הוויה ושם עדנות ביחד. וגם, לעתיד לבוא, העליות שיהיו בעולמות, בנשמות, בספירות, זה הכל עליות של שם עדנות להתקלל בשם הוויה. וכמובן, יש בזה דברים מאוד עמוקים. לפני כמה שנים הזכרנו שיש מאמר של אחד מהחכמים והצדיקים בדור הקודם, רב חזקאל לוינשטיין, היה משגיח של ישיבת פונוביץ', בספר שנקרא אור יחזקאל שיחות אלול. ודף סמך זין, שמה הוא אומר דבר ש... מאוד מאוד תמוע, ודאי שזה עמוק, שצריך להבין אותו. שם הוא אומר, הוא מדבר שם, זה שיחות אלול, בעניין של קבלת מלכות שמיים והשגחה פרטית, ואז הוא אומר, ויש שומרים שהמלכות השם והשגחה הפרטית היא, שהקדוש ברוך הוא משגיח על כל דבר ודבר בהשגחה פרטית. עלה נפל מעץ, הקדוש ברוך הוא משגיח שהעלה נפל, וכן הלאה. ורפרסקי הרבה שם קודם בפועל, לא, וזה לא נכון, זה טעות, לא זה, זה. אז מה כן? מה, הקדוש ברוך הוא לא משגיח בלי דבר? הוא אומר, הקדוש ברוך הוא לא משגיח על כל דבר שאיך שהוא קורה, אלא הקדוש ברוך הוא מהווה כל דבר להיות. זאת אומרת, זה לא שיש פה עלה, והקדוש ברוך הוא משגיח על הנפילה שלו, אלא עצם העלה, ועצם הנפילה של העלה, זה עכשיו השם היווה את הדבר הזה להיות. זה שתי הסתכלויות אחרות. ואז יוצא מפה הקושייה הגדולה, שהוא בעצמו מקשה את זה. אז הוא אומר, אם כך, אז גם את המצוות שלנו, הקדוש ברוך הוא, כי הוא מהווה את הכל, אז גם אותנו הוא מהווה, גם את המצוות שלנו, גם את העבירות שלנו. אז הוא שואל את השאלה הזאת. אז אם כך, על מה ידונו את האדם לעתיד לבוא? אם זה שם הוויה, זה המציאות האמיתית, על מה ידונו את האדם לעתיד לבוא? ושם הוא אומר הוא עונה על זה תשובה שבעבר ביררנו את זה הרבה עם הרבה תלמידי חכמים, אחד הדברים הכי תמויים, לכאורה. אחד הדברים הכי תמויים, הוא אומר, מה שידונו את האדם על העבירות שלו, כי נדמה היה לו שהוא עשה את העבירות. על זה שנדמה לנו שעשינו את העבירות, על זה דנים אותנו. עכשיו, בוודאי שרב חזקאל לוינשטיין זה עומק בתוך עומק, זה לא חס ושלום משחקי מילים, מה שהוא אומר את זה. מה בעצם הוא... מה הפירוש של הדברים של רב חזקאל לוינשטיין? הכוונה שלו זה מה שדיברנו. כל עוד האדם, או כפי כמה שאדם, תחת הנהגת שם עדנות, זאת אומרת, הוא מרגיש שהוא עושה את המצוות. וכשאדם מרגיש שהוא עושה את המצוות, אז הוא גם מרגיש שהוא עושה את העבירות. וזה זה, זה, זה המדרגה של רוב עם ישראל. כל עוד האדם מרגיש, זאת אומרת, הוא תחת ההנהגה של שם עדנות, בשם עדנות יש בתי דין, יש דין. גם לכן יש את המילה דין בשם עדנות. כי שם יש את הבחינה של משפט. כשאדם עולה למעלה, כפי השגתו, אחרי 120 שנה, כפי השגתו, ככה דנים את האדם. כמה שאדם השיג, שהוא עדיין תחת ההנהגה של שם עדנות, יש לו שכר על המצוות שלו, והוא צריך לתקן ולחפר על העוונות שלו. אבל צדיקים גדולים מאוד, שכבר זכו בחייהם לעלות לבחינה של שם הוויה, אז הם באים למעלה, מה, איזה עבוד? הוא יודע שהוא בכלל לא עשה שום דבר. אז מה יגידו לו? למה עשית את זה? הוא אומר, אני עשיתי את זה, אני לא עשיתי שום דבר. מה אתה בכלל, איך אתה בא למציאות שהוא כלום, ואתה אומר לו שעשית משהו? אני כלום.
ואם הוא קנה את זה באמת, זו טענה אמיתית למעלה. לכן, באמת, באמת לא דנים אותו. זה, זה, יש, הזוהר הקדוש אומר, מי שהקדוש ברוך הוא דן אותו, יוצא זכאי בדין. זה, אז יש למעלה בתי דין, ויש למעלה בית דין של הקדוש ברוך הוא. מי שבא לבית דין של הקדוש ברוך הוא, יוצא זכאי בדין. עומק הדברי הזוהר, זה הצדיקים שיש להם השגה, עבודה בשם הוויה, זוכים לעלות למשפט של הקדוש ברוך הוא. הזוהר אומר את זה על הפסוק של בתהילים, ומשפטי לפניך יצא. דוד המלך ביקש, אז שואל הזוהר מה הוא ביקש? הוא ביקש שהקדוש ברוך הוא ידון אותו, כי הוא ידע ששם הוא זכאי. אז המדרגה הזאת זה למעשה עבודה של השגה בדעת. זאת אומרת, איך אנחנו משיגים בדעת? בדעת זה כולל מוח ולב, כמה אנחנו מרגישים, כמה אנחנו מפנימים בתוכנו, כמובן לא חס ושלום בדרך של הפקרות, אלא בדרך של עבודה אמיתית. בדרך של עבודה אמיתית, אז האדם זוכה שם הוויה, אז אחרי 120 שנה הוא בא למעלה, על מה ידון אותו? יגידו לו, למה עשית א'? הוא אומר, אני עשיתי א', אני מציאות בכלל לעשות א'. אם הוא קנה את זה באמת, הטענה הזאת היא טענה חזקה. הבית דין בכלל לא מתעסק איתו, כי הבית דין יודע שיש פה מציאות כזאת. אז זה נקרא המשפט לאלוקי יעקב. אז זה בסדר, זה הבנו. אבל עכשיו מתעוררת שאלה חדשה. מתעוררת שאלה חדשה. בסדר, אז לא דנים אותו על העבירות שלו. אבל איך נותנים לו שכר על המצוות שלו? הוא גם אומר, נכון, לא מגיע לי, השם עשה את זה, אז לא מגיע לו. ברגע שמגיע צדיק, שהוא אומר, לא מגיע לי שום שכר על המצוות, אומרים לו, אתה צודק. לכן, הקדוש ברוך הוא ברא, בשביל זה היכל מיוחד. זה מה שכתוב במדרש רבה, פרשת כי תישא, שההיכל הכי גדול בשמיים, המדרש אומר, על הפסוק, וחנותי את אשר אחון וריחמתי את אשר ארחם, יראה הקדוש ברוך הוא למשה רבנו עולמות של שכר. אז הראה לו עולמות של שכר של תלמידי חכמים, בעלי תפילה, גומלי חסדים, מלמדי תינוקות, עוסקים במצוות. אז הוא הראה לו את העולמות שכר. אחר כך הראה לו עולם שכר יותר גדול מכל העולמות. שאל אותו משה רבנו, מה זה? אז אמר לו, זה נקרא, האחד הזה נקרא אוצר מתנת חינם. מי שבא לפה ואין לו, מקבל מ... אז הוא שייך לאחד הזה. אז המפרשים על המדרש שואלים את השאלה. איך זה יכול להיות שמי שבא למעלה ואין לו, קבל מהמקום הכי גבוה והכי גדול? יש תירוצים על פי הפשט, אבל זה מורגש, מורגש שזה קשה קצת, זה תירוצים קצת קשים. אז שמעתי מהאדמו"ר מפורסוב שהוא אמר שזה הכוונה, זה הכוונה, שהצדיקים שעלו והשיגו במדרגת השם הוויה, אז הם באים למעלה, אז כמו שאי אפשר לספוט אותם על העבירות שלהם, גם אי אפשר לתת להם שכר על המצוות שלהם. אז הקדוש ברוך הוא אומר, נכון, לא מגיע לך, אבל יש לי שכר מיוחד, זה נקרא אוצר מתנת חינם. כשהצדיק מגיע לכזה מדרגה של ביטול, אז הוא זוכה בעצם להתקלל במקום שנקרא אוצר מתנת חינם. באמת שאלה, אז על מה, למה הוא מקבל? אחרי הכל, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם לעבודה ולבחירה, אז על מה הוא מקבל? על מה מגיע לו כזה מקום גבוה? על עצם העובדה. שהוא זכה להגיע למדרגה הזאת, אז זה מגיע לו בעצם האוצר מתנת חינם. כי באמת, זה מגלה שכל העבודה שלו כל ימי חייו הייתה בחירה ומסירות נפש מאוד גדולה כדי להגיע למקום הזה. אז זה למעשה, כל הבחינה הזאת זה נקרא הר של זהב ומבצר של מרגליות. ההר של זהב, זה כמו שאמרנו, זה הבירור של הגבורות, ובאופן כללי זה מתחלק לשתי הבחינות, תתאה ועילה. העניין של מבצר של מרגליות, זה הבחינה השנייה בתיקון השלם. הבחינה השנייה בתיקון השלם זה מבצר של מרגליות. זה תמיד היו דורשים בברסלב, שלמעשה רבנו רמז בזה על תורה רשפי ב', אז אמר לאלוקיי בעודי, וזה מעניין שמכל התורות, מכל השיחות, רבנו הדגיש על תורה רשפי ב', שזה התורה שיצטרכו ללכת איתה עד ביאת משיח צדקנו. שזו עבודה מאוד גדולה לבנות את המבצר של המרגליות. העניין של העבודה של במבצר של מרגליות זה להסתכל בכל דבר ודבר בנקודה הטובה שיש בו. כי באמת כל הבריאה זה כל מן דוד רחמנא לטב עביד. בכל דבר ודבר יש טוב גנוז. גם אם העיניים שלנו לא רואות, לפעמים אנחנו יכולים להשיג את הטוב הגנוז בו, ולפעמים אנחנו לא יכולים להשיג את הטוב הגנוז בו. אבל כשאנחנו לא יכולים להשיג, אז אנחנו צריכים להתחבר בנקודת אמונה,
שבוודאי גם זה, גם זה לטובה. בדרך העבודה, גם הרבה כותב את זה בתורה רשפ"ב, בהרבה מקומות בליקוטי הלכות, זה מתחלק לשלוש בחינות. העבודה של המרגליות, של להסתכל בעין טובה, זה מתחלק לשלוש בחינות. הבחינה הראשונה זה לדון את הזולת. זאת אומרת, לדון את לעולם מביא דן כל אדם לכף זכות. זה לדון את הזולת לכף זכות. זה ללמוד להסתכל בעין טובה בזולת. מהי העבודה שלנו להסתכל בעין טובה? אם אדם כולו טוב, אז אין בעיה, זה מיד איזה, אבל בעיקר העבודה שלנו זה איפה שבן אדם הוא לא כולו טוב. לפעמים זה רובו לא טוב, וכן הלאה. אז העבודה שלנו בזה, הרבה פעמים דיברנו את זה, זה מתחלק לשתי בחינות. דבר אחד, שלמרות שבן אדם עושה הרבה דברים שהם לא בסדר, ומתנהג הרבה פעמים שלא בסדר, לשים לב, להתבונן שעדיין יש בו דברים טובים. זאת אומרת, הוא לא ב-100% שלילי. יש בו דברים טובים, ויש חשיבות לראות עדיין דפוסי התנהגות, דיבורים, מחשבות, או שאנחנו מזהרים בבן אדם דברים טובים שיש בו. זאת אומרת, זה לא שאנחנו באים להסתיר, או במחשבה שלנו, שאין בו דברים לא טובים. אם למשל אדם גונב, אי אפשר ללמד זכות על הגניבה. זה לא לימוד זכות שמתקבל. גניבה זה דבר שלילי. אבל על אותו בן אדם, הבחינה הראשונה זה לראות, אף על פי שזה ודאי לא בסדר, אבל עדיין יש לו נקודות טובות. עדיין אני רואה, מזהה בתוכו דברים שהוא ניכר בו שהוא יהודי. זה דבר אחד. דבר שני, זה לדון לכף זכות את עצם העובדה שהוא הגיע למקום הזה. פירוש הדבר, נכון שהוא מתנהג לו בסדר, אבל נתחיל להתבונן, למה הוא מתנהג לו בסדר? איך הוא הגיע למקום הזה? ואז לראות איפה הוא גדל, איזה חינוך הוא קיבל. ואחרי שזה זה השלב הראשון של ההתבוננות, איך הוא הגיע לזה. לאחר מכן, הגלגולים שלו, אנחנו יודעים את הגלגולים שלו, מה הוא עבר ושעיניו אותו וגרמו לו להגיע למקום הזה. לאחר מכן, השורש שלו באדם הראשון, שמשם בעצם הדברים מתחילים. ואז, ובאמת גם בשורש הנשמות באדם הראשון ובחטאים, גם לזה יש שורש. זה עוד מעלה, זה עוד בחינה שיש בזה שורש. כי השורש של חטא אדם הראשון הוא בסוד שבירת הכלים. זאת אומרת שלמעשה אנחנו מגיעים, בהתבוננות הזאת אנחנו מגיעים, כמה אנחנו לא יודעים באמת למה אדם מתנהג איך שהוא מתנהג. מי יודע מה מסתתר פה? לכן אמרו לנו חז"ל, אתה לא צריך להתבונן בזולת, אבל אנחנו יהודים, אנחנו אוהבים להתבונן, אנחנו אוהבים, בשורש שלנו אנחנו שופטים ודיינים, אז בסדר, אז אם אתה, אל תדון את חברך שתגיע למקומו, אבל אם אתה רוצה כבר לדון, חז"ל נתנו לנו גם את האפשרות, אם אתה כן רוצה לדון, לעולם הווה דן כל אדם לכף זכות, אז אם אתה כבר רוצה לדון, תדון אותו לכף זכות. הלימוד זכות אמרנו, מצד שאנחנו מזהים בו עדיין דברים טובים, זה בחינה אחת, והבחינה השנייה זה לדעת שאנחנו באמת לא יודעים למה הוא הגיע למקום הזה. ומי יודע למה בורא עולם בכלל ברא את כל המהלך הזה, בפרט שיש עוד עניין שבעצם כל שורש החטאים זה בכלל בסוד שבירת הכלים, שוודאי שלא היה לנו בחירה שמה, וזה כל סוד וסדרי הנהגה של הקדוש ברוך הוא. אז בספר פרי הארץ, בפרשת משפטים, הוא כותב, מי יודע רוח האדם העולה למעלה או יורדת למטה כבהמה? שם הוא אומר, שם הוא מאוד מדבר, מחדד בתחילת התורה, הוא מדבר על הנקודה של לדון לכף זכות, הוא אומר, ודע שמה שאתה רואה בן אדם שהוא רשע גמור, בעל עבירות ובעל תאוות ובעל שיגונות, כי חפץ הקדוש ברוך הוא בהתגלות אלוקותו במקום הקליפות. מה עשו מנהלת החפץ? היהודי הזה, אתה לא יכול לדעת יום אחד, יהיה בשיגון הכי גדול, ופתאום יגיד, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. והוא יעשה גילוי כזה של אלוקות באותו מקום, אז הוא אומר ככה, ואומר, כמה צריך להיזהר מלדון אותו לכף חובה, את הבן אדם שנמצא שם, ומי יודע, ככה אומר, ומי יודע, אם צדיק גמור היה לו את הניסיונות האלה, היה עושה פי 100 עבירות ממנו. זה הלשון של פרי הארץ. זאת אומרת, יש סודות בהנהגה, שאנחנו בכלל אין לנו שום הבנה ושום דעת בדבר הזה. לכן, חז"ל אמרו לנו, לעולם הווה דן כל אדם לכף זכות. אתה לא יכול לדעת למה הוא הגיע. אתה יודע מה שורש נשמתו, מה הניע אותו, מה דחף אותו, מה בכלל המציאות שלו. זה הסתכלות בעין טובה בזולת.
וכמדן שהזכרנו זה בעבר פעם, ורבי צדוק כותב בפרי צדיק, הוא כותב שם, אומר, כתוב בגמרא, אמר רבי מאיר, אפילו יחיד דן את כל העולם לכף זכות. אז רבי צדוק שואל, מי זה היחיד הזה שדן את כל העולם לכף זכות? אז הוא אומר שהיחיד הזה זה משיח בן דוד, כי זה יחידה די יחידה. לכן כתוב שם בלשון יחיד, שזה מרמז על משיח בן דוד, ואז הוא אומר בלשון הזאת, הוא אומר, שמשיח יביא את הגאולה על ידי שיראה בגרוע שבגרוע בקף ישראל, בעם ישראל, נקודה טובה וקף זכות, על ידי זה הוא יביא את הגאולה. זה קצת הולך עם דיבור של רבנו שאמר, עם תורה רשפי ב' צריך ללכת עד הגאולה. זה רמז כמה גדול העבודה הזאת. העבודה הזאת. אז אמרנו שלימוד זכות זה לראות שעדיין יש באזולת נקודות טובות, והדבר השני שאנחנו גם לא יודעים למה הוא הגיע למקום הזה. אז תדון אותו לקף זכות בנקודה הזאת. הבחינה השנייה שרבנו אומר לדון לקף זכות, זה בנקודה שאדם מסתכל על עצמו. והרבנו מחלק את זה. ואפילו אדם, והרבנו אומר בסוף, וגם את עצמו צריך לדון לקף זכות. איך לדון את עצמנו לקף זכות? את אותו לימוד זכות שמלמדים על אחרים, ללמד על עצמנו. זאת אומרת לראות שברור השם יש לנו נקודות טובות, נכון, אנחנו עושים הרי לפעמים הרבה שטויות, יש לנו ימים, ברור אנחנו מחפר אבון על המציאות שלנו, אבל להתחזק אז ולראות, וברור השם, יש נקודות טובות. זה לא אדם הלך להתפלל מנחה, שחרית הוא לא התפלל בבית כנסת, הוא הניח תפילין ואמר קריאת שמע, אבל לא היה לו כוח ללכת להתפלל בבית כנסת. בסדר, אתה צריך לעשות על זה, אתה צריך להתפלל על זה, צריך לבקש על זה, אבל אל תשכח שלמנחה הלכת לבית כנסת. זה לא מובן מאליו בדור שלנו, ללכת למנחה. אז בדרך שאנחנו לא אומרים את זה בשביל להסתפק, אנחנו רוצים שלמות. אבל חשוב מאוד שאדם יראה את הנקודות הטובות שיש בו. וברוך השם, ברוך השם, באמת בדור שלנו יש הרבה נקודות טובות. הרבה, אצל כל אחד וגם אצל השני. היום יש דברים... להיות שומר שבת, זה לא מובן מאליו, זה לא זה, צריך לדעת. הרבה פעמים צריך מסירות נפש על כל דבר קטן שעושים. מישהו היה אצל הרב לפני שנתיים או שלוש, בערך, שהוא באמת עובר עליו הרבה משברים, אז הוא אמר, מה התיקון שלי, מה אני אעשה? הוא אמר לו, התיקון שלך זה לא להתאבד. אם אתה מרוויח משהו בדרך זה מבחינת העבודה של בונוס, אז קיבלת בונוס, אבל אל תתאבד. לפעמים גם זה מסירות נפש, הדבר הזה. אז אדם צריך ללמוד גם להשיב את זה, את הראייה הזאת על עצמו. ברגע שאדם מרגיש קצת מדוכדך, הוא מרגיש שהוא לא בסדר, אז העבודה של ההסתכלות בעין טובה, זה דבר אחד. דבר שני, זה שאדם גם יבין שגם את ה... כישלונות שהיו לו ועובר וכל מיני דברים שמלחמות רוחניות פנימיות שיש בו, אי אפשר לדעת אפילו מאיפה זה יצא ולמה זה. מי יודע איזה התגלות אלוקות הקדוש ברוך הוא רוצה שזה יהיה דרכך, דווקא במקומות שהיית, דווקא בשיגונות שעובר עליך. ובאמת זה סוד מאוד גדול הדבר הזה. זה סוד, כל העניין של העבירות זה סוד מאוד גדול, אנחנו לא מבינים. כי ברגע שיהודי מרגיש את האמת, מיד הוא מרגיש מה לא ולעבירה, איזה שייכות יש לעבירה. ואדם שאחר כך מסתכל, רגע, אני מרגיש, הדבר, אני מוכן לוותר על כל העולם הזה. אם היה לי עכשיו, תן לי מיליארד דולר, תן לי מציאות של אין לי שום עבירה, אין לי בכלל שאלה בזה. אני לא צריך את המיליארד דולר, שלא יש שום עבירה, זה הגן עדן כבר בעצמו. ואז יש פה שאלה, אז אם כך, למה בורא עולם, בכל אופן, ברא את כל היצרה כן הביא אותי את כל זה. צריך לדעת שזה סוד. זה סוד הבריאה הדבר הזה, אבל בוודאי ובוודאי שצומח מזה דבר טוב, מכל הכישלונות. הזכרנו בעבר, יש גמרא במסכת חגיגה בדף ט"ו, אז הגמרא שם אומרת דבר פלאי. הגמרא אומרת, אסור להסתכל מה לפנים, מה היה. כוונת הגמרא, מה היה. אז אני שואל את הגמרא, מה הבעיה להסתכל מה היה? מלא, הגמרא קודם אומרת, להסתכל מה למעלה ממך, מה למטה ממך, ומה עתיד להיות. זה מובן, הגמרא אומרת, מבינים, אסור להסתכל. תמים תהיה מה שם אלוקיך. אבל מה הבעיה להסתכל על מה היה? אז לומדים היסטוריה, מה הבעיה? אז אומרת הגמרא, אז שאלה של הגמרא, והגמרא מתרצת. אז הגמרא אומרת, משל למה הדבר דומה? למלך ש... ציווה לבנות את הארמון שלו לערמת האשפה שהייתה בעיר. זה שם ערמת אשפה, אמר, תפנו אותה, תבנו פה את הארמון שלי. טוב, דבר המלך עשו כציווי דבר המלך.
אז אומרת הגמרא, ולא ראוי להזכיר למלך שהוא בעצם בנה את הארמון שלו על ערימת אשפה. אחרי שהוא כבר גר בארמון, אמרו למלך, אתה יודע, בעצם פה פעם היה יבוא אחד מבוגר, זקן, שהוא זוכר את ערימת אשפה, אמרו למלך, אתה יודע, אני זוכר שפה זה היה האשפה של העיר. לא מכובד, זה לא מכבוד המלך להזכיר את זה. ככה הגמרא מתרצת. עכשיו, ודאי שיש בזה אינסוף סודות בדבר הזה, שהארמונות וההיכלות והעולמות והעליות נבנים על ערימת אשפה. שהאשפה זה כל מה שעובר עלינו. זה מה ש... אז זה נקרא בסוד שבירת הכלים. הספר לשם שמו בהחלמה הוא כותב שזה סוד שבירת הכלים. איך כל השכר וכל התיקון הנצחי דווקא צומח מזה. עכשיו, אמרנו את זה לנקודה שאדם לא... אנחנו לא רוצים את היצרה, ואנחנו לא מבטרים ליצרה. אבל לפעמים יש זמנים, בפרט שאדם עובר עליו חולשה וחלישות הדעת, שאדם יזכור אז, בעצם זה רצון הבורא. זה, יש פה סוד איך הנצח והשכר וכל התענוג הנצחי נבנה בצורה כזאת. אי אפשר להבין את זה. אבל זה בורא עולם עשה את כל הדרך הזאת. פה זה ביטול. זה להסכים שככה השם, השם יודע למה הוא עשה את זה, ולעתיד לבוא נבין. עכשיו אנחנו לא מבינים את זה. אז זה הדבר השני בעניין של המרגליות, של המבצע של מרגליות, זה להסתכל על עצמנו בעין טובה. הדבר השלישי בעניין של מבצע של מרגליות, זה עין טובה, זה להסתכל על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא בעין טובה. אנחנו צריכים להתחיל, בעזרת השם, השם יזכה אותנו, שנדון אותו לקו זכות. להתחיל לדון את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא לקו זכות. להתחבר עם הנקודה של כל מאן דעביד רחמנא לטב עביד. וזה לא פשוט. זה לא מובן מאליו ההתחברות עם הקדוש ברוך הוא, שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה הכל לטובה. אבל זו עבודה מאוד, בפרט שאדם מקבל איזה צמצום, הסתרה, ביזיון, כישלון, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא מבין את זה, אני לא משיג את זה, אבל גם אני מאמין באמונה שלמה שגם פה אתה רק טוב בכל הזה, אז זה נקרא הבחינה השלישית של תיקון המבצע של מרגליות, זה להסתכל בעין טובה על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. ובאמת, שלוש הנקודות האלה, ובפרט מה ששם אמרנו, הנקודה השלישית, זה מאוד מאוד יסודי, כי יש יצרה ממונה על ההתמרמרות. זה מר לי, מר לי. זה אדם כל הזמן, הוא רוצה להכניס לנו בלב, במחשבה, לא טוב לי וקשה לי ומה עובר עליי. עכשיו, אם אדם נשוי, זה אשתו והילדים שלו וההורים שלו והחברים שלו, אפילו נתניהו לא בסדר ופוטין בוודאי לא בסדר וכדור הארץ לא בזווית הנכונה, היה צריך לשנות את הזווית של כדור הארץ. אדם רואה, כל הזמן הולך עם התמרמרויות. אבל אדם, שאדם נכנס לתוך ההתמרמרויות האלה, זה רואים, גם רואים את זה, כתוב, רואים את זה בחוש. זה הירידה הכי גדולה של האדם, זה הסכנה הכי גדולה של האדם, זה ברגע שאדם נכנס להתמרמרויות. בשורש, לאן זה בעצם היצר הרע, לאן הוא רוצה להביא את האדם, בנקודה של ההתמרמרויות? למרד, למרוד בשם. כי יהודי אומר, זה לא בסדר, רובן לא בסדר, ההורים שלי לא בסדר, האישה שלי לא בסדר, בפנימיות, יהודי זה חלק לא קמימה, אנחנו מאמינים בני מאמינים. בסופו של דבר אדם יודע, אין עוד מלבדו. לא קל לבלבל אותנו באמת לחשוב שמישהו עושה לנו משהו רע. אנחנו מבינים, זה מהקדוש ברוך הוא. השם אמר לא קל, אנחנו יודעים את זה. כשפתאום מתעורר בתוך האדם, רגע, כל מה ש... תראה כמה לא טוב לי, וכמה אני לא בסדר, וכמה כל החיים שלי זה בלבול אחד גדול, טוב ובוא אחד שלם. אז יש מצב, אם אדם הולך הרבה עם לא עובד על הנקודה של המרירות, אז בשלב מסוים אדם יתחיל כבר להגיד לקדוש ברוך הוא, שמע, אני לא מסתדר איתך, וזהו. ומגיעים למרד, ממש לבחינה של מרד. מזה שיש בזה יצרה כל כך גדול, מזה נלמד, במילא, מידה טובה מרובה. שאדם עובד על ההסתכלות, לראות, אני לא מבין, אני לא משיג, מר לי, ואני עובר על מה שעובר עליי, אני מאמין שהכל הקדוש ברוך הוא עושה לטובתי. הכל זה לטובתנו הנצחית, כשאדם מתחבר בנקודה הזאת, אז אם כשאדם נופל בזה, הוא יכול כל כך ליפול בזה, אם אדם זוכל לתקן את זה, כמה יכול לעלות בזה. ומידה טובה מרובה. ובאמת הנקודה שאדם הולך עם הסתכלות בעין טובה להנהגה של הקדוש ברוך הוא, אין למעשה כוח של עלייה ותיקון ברוחניות כמו הבחינה הזאת. לכן הבחינה של נבנה, כי הר של זהב מבשר של מרגליות, בליקוטי הלכות כתוב שזה בית המקדש. זה מדרגת התיקון, עולם התיקון, זה לעתיד לבוא יהיה. רואים שהעבודה הזאת
זה אחד מהיסודות הכי גדולים של בניין בית המקדש. העבודה של להסתכל בעין טובה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.